קיצור, בואו נמשיך. כבר כמה ימים אני לא משחק במשחק הזה. אז אתמול והיום אמרתי בואו נשחק. אבל אחי, קשה להשתלט, שאתה לא... אני חושב שאני משחק עוד במתנקש עם הלחצנים. בואו נראה בדוק יש פה איזה משהו. Wait there, okay? חכי שם, או בסדר? לא הולכת לשום מקום. תראה, תראה, אתה רואה כמה דברים? עכשיו נגיד אתה לא בא לפה, אחרי אכלת אותה, אתה לא יכול לשדרג את הנשק. מה זה אחר הזה? ספר, בסדר, שנייה אני קורא. בואו, מה, השאירו משהו פה? לשני יש משהו? אין משחק באמת שאתה צריך לשרוד, אחי. יופי, יאללה, הלאה. מספריים, חצי מספריים. עוד לא הבנתי למה משאירים חצי מספריים. יש בזה טעם? יאללה, מוכנה? בואי. בואי נזוז. We need to get back out, find that bridge. אה, גשר. הזכרת. I hate this crap. הזכרת, הם צריכים להגיע לגשר. הצהוב הזה. אין פה כלום, אה? סכין. מלא בסכינים, אחי. למה לא תיתן לזה נשק, משהו, חייאת. מים, תחבושות, כל זה צריך. או, כדורים, צצות. סנטרים, תיקים אחי. בוא נראה מה אני יכול לשדרג פה. בקבוק, תבערה אני חייב. התחרה הזה, תחרה זה לא עושה כלום. בוא נעשה עוד אחד כזה. עזרה ראשונה. יש לי פה 40. חיים. יאללה, סע! בינתיים שקט פה. אבל לא להרבה זמן. מה קרה פה? הייתה מסיבה ולא קראו לי? וואו, עוד אתה. מה ראית? הופ. That door looks like a way out. לא. Can you see a way to get up there? Nope. תעשי פעם משהו, בחיית. Be able to get there with this. Alright. I'm bowling. Damn, this is harder than I thought. Hey, how about a hand? You sure you can trust me with that? Ellie. Ezra. Push. I am. Push harder. There, how's that? Metsuyan. מה הולכים להגן? מקצוען! יאללה בואי נתחפף מהבניין הזה. כבר מאפן פה.
מקום סגור זה הכי בעייתי. מה קורה פה? יש כל כך הרבה שולחנות, זאת אומרת שהולך להיות פה משהו. אבל וואלה לא. יאללה בואי, זה הדרך החוצה. בואי נתחפף מפה. איווה. הופה! שקט. הופה, רובה צייד. Now, I'm gonna jump down there and I'm gonna clear us a path. What about me? You stay here. This is so stupid. We'd have more of a fucking chance if you let me help. I am. You seem to know your way around a gun. You reckon you can handle that? Opa! I sort of shot a rifle before, but it was at rats. Rats? With BBs. It's the same basic concept. Lift it up. All right, now. You're going to lean right into that stock, because it is going to kick a hell of a lot more than any baby rifle. Okay. Go and pull the bolt back. Grab it right there. Just tug it. Here you go. Opa. As soon as you fire, you're going to want to get another round in there quick. Listen to me. תקשיבי לי. If I get into trouble down there, you make every shot count. Yeah. I got this. All right. יאללה, בהצלחה. כרגיל אני הולך לבד. And just so we're clear about back there, it was either him or me. You're welcome. יאללה. As I should have known better. If you're doing steel, then you better make sure you get away with it. Right? I would have done... They're all dead! They're all fucking dead! What the hell are you yapping about? Take a breath. Who's dead? Me too. The 76 lookout guy. Some fucking tourist killed him. Killed all of them. Opa. Shit. Have you talked to the boss? Yeah. He wants everyone to hold their ground. Watch the gate. All right. You heard it. Search the area. Do not let anybody through. סרקו את השטח, אל תיתנו לאף אחד לעבור. טוב, נצטרך להרוג אחד אחד. תראה כמה הם פה. לא, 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 לא. שקט, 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 יאללה, בא בתור. יש מישהו בחנות? יש מישהו בחנות שמה? בוא נראה אם אני יכול להוריד אותו. הוא לבד. הלאה, הוא חוזר. מישהו למעלה? סעמק. נו באמת.
לא טוב, לא טוב. לא טוב! בסמק, אתה לא יכול לברוח רגע. לא טוב, לא טוב, לא טוב. לא טוב. נו, הוא עומד באש, אחרי איך הוא לא נשרף. אמק. לא. בום. יש שם צלף. היא גם יורה בהם, יופי. מי זה פה? נו, בוא. סמק, לא רואים איפה הם. הנה הוא פה! לא טוב, לא טוב, רוץ, כסמק. לא, באמת. עשה את כולם. תן לו. סמק, מאיפה באת, יא זבל? סמק, תראה כמה הם. זה קשה זה, בוא נע. עד שהוא מתאין, אחי. אה,
עד שהוא מתין, אחי. עד שהוא מתין. Sounds like one of us is gonna pull it. Sam, make it. Wow, שמע, זה לא הגיוני פשוט, המשחק. המשחק הזה פשוט לא הגיוני. המשחק הזה פשוט לא הגיוני, תראה מה זה, זה קשה. About something a little more your size. Opa! It's for emergencies only. למקרה חירום, אך ורק למקרה חירום. Now the safety's on. Do you know how to switch it off? I do. You gotta respect it. This is not a... Joel, I'll be careful. Okay. לא, תעביר. שמע, אין לי כדורים, אין לי כלום. סכתק. בואי נה, היו פה ערימות פשוט, ערימות של אנשים. כל התחמושת גמרו לי, כל הזה גמרתם לי. נו, תראה מה זה החרא הזה פה. מה זה? כדורים? מה עכשיו איפה? לשער הזה אולי? הנה, היוו. Hey, do your thing, Ellie. On it. Stupid chain is stuck. Hold on. I am... There. It's good thinking. כל הכבוד. כל הכבוד. יופי, עכשיו צריך לטפס למעלה. בטח צריך לקחת את זה בחזרה. Help me open this. Here. I got it. מה זה? לא אפשר לקחת את זה? הופ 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 הופ! הנה פה אני יכול לשדרג את הנשק, יופי. שוטגן.
יש לי את זה 15, כמה יש לי? וואה! תן לו כולם. הלאה. וזה גם. זה גם. זה גם. זהו. Nice scope. הנה, יש לי כוונת. Let's go. איפה יהיה לאוכל, יטבע? איך הם חיפשו אוכל הלילה? מה איפה מחזיקה אוכל בתוך הכיסים? באמת, שמע, איזה עזוי. אין אוכל עלק. איפה את רוצה של האוכל? ראית אותם שקיות אולי, משהו? לא שקיות, לא כלום. איך יהיה לה אוכל מסכנה? סתם הרגו אותה. זוזי, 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 המפגרת. סם, אני אנסה לעשות הגנה. נו, אתה לא מת, אחי. וואי! בום! זהו, רק שתיים מגו? רק שתי ליצנים? הנה הגשר המזוין הזה. איך הוא הגיע לגשר? בוא נראה, אני יכול לעשות טלסקופ? לא שזה עוזר כל כך. בואי, בואי. נו באמת, הולך להיות פה בלגן. הנה, בבקשה. תראה כמה הם! Finally caught the guy and his girl. Emmek, תראה כמה הם. Them and whoever was in that pickup truck.
jurisdiction on him. I don't know. Come on, let's go check with the guys down the street. לכו, לכו, תבדקו מה עם החבר'ה, לכו. צריך להגיע איכשהו לשם, לא, אי אפשר, זה בעסה. בוא נראה אולי אני יכול להרוג אותו. יאללה, לפחות אחד אחי. לפחות אחד, שם יש שם שתיים. אין מצב, אה? הוא לא זז. כשהולך אחורה אפשר לקפוץ. אתה לא רואה אותי? מה אתה אומר? שקט, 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 שקט. שקט, שקט, שקט. יאללה, עוד אחד. תודה. אין מה לעשות, אין מה לעשות. חיים קשים, מה אני אגיד לך? יש עוד דפוק אחד שם. בוא נראה אם אפשר לבוא מאחור. אני ארוג אותו רגע, חכה. יאללה יאללה, תראה שמה, תראה, שמענו על זה כבר. ששש, אופה אופה, כמה דברים. או, זה מחסן, מחסן! לא, נראה לי צריך לעלות למעלה עכשיו. במדרגות. לא? אז מה הוא רוצה? אולי לחזור? לא הבנתי. אולי מפה?
something? No, it came from over there. יאללה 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 כפר עליך נילו. נילו. ומה זה אמור להיות? אין תקווה. פה הייתי. נו, 90% צריך לעלות על המדרגות האלה. הנה, בבקשה. Come here, Ellie. Yalla, Erlich. Erlich. Okay. There you go. Yalla, no, יש לך זמן, אה? Almost there. כמעט הגענו. איזה כמעט הגעת וזה נעליים. Hey, there's another one. מה יש? These posters are everywhere. I saw this right before the outbreak. Did? Was he totally gutted by the end? Nobody gets gutted. It's a dumb team movie. Who dragged you to see it, then? I don't know. Let's just stay focused, all right? תישארי בפוקוס, בסדר? מה? לאן? היי, מפה יופי, נו. תראה, שים את האוטקוס, אוח טוק. Let's go through the alley. Wow, that fucking truck. It's all right, just keep your head down. איפה היא? איפה הם? נו באמת, נו באמת, נו באמת, נו באמת. הלאה, בחטה, טררר, טררר. כמה? הולי שיט. הולי שיט.
רק המסעית נשארה. רק המסעית נשארה. לא יכול לעשות עם הצלפה, כלום. איזה דבר. צריך לעבור את זה איכשהו. טוב, חבר'ה, נראה איך אני עובר את זה בהמשך, חברים. נראה, צריך לפוצץ אותו או משהו. ונתראה.